מעבר לזה, עוד נקודה שאנחנו מורחים עליה עכשיו, בעצם איזושהי פיסת היסטוריה מההיסטוריה של חדרה ושל המדינה. אם תשימו לב, מי שנמצא על השביל, אפשר לראות שיש ממש פסי עצים פה בתוך השביל. מישהו יודע מה זה? נכון מאוד, אלה פסי רכבת מזרח, מי שממשיך לכיוון חדרה מפה, על הציר הזה, הגיע בסופו של דבר לתחנת הרכבת הנטושה חדרה מזרח, שהייתה קיימת פה.